בשידור חוקר. מחקר חדש מגלה שלמין של העובר יש השפעה למערכת החיסונית של האימא בזמן ההיריון. בשידור חוקר הפינה של דוקטור מיכאל טליאס. הנה. הרבה אנשים מאמינים במיתוסים מופרכים, לפיהם תנוחות מסוימות או תזמון כלשהו יכולים לקבוע את מין הילוד. כאמור, אלה מיתוסים חסרי שחר. אבל, האם ההפך הוא דווקא כן נכון? האם מין הילוד יכול להשפיע בצורה כלשהי על מצבה של האם ההריונית? מחקר חדש מאוניברסיטת אוהיו טוען שמין הילוד משפיע על תגובתיות מערכת החיסון האימהית. החוקרים עקבו אחרי 80 נשים בהיריון. בין היתר הם לקחו דגימות דם, מהן ניתן לבודד תאי דם לבנים. אותם תאים שחיים על שמירת הגוף מפני מיקרובים. כאשר תאים אלה באים במגע עם חיידק, הם מחולים תגובה שקולט הפרשה של ציטוקינים, מולקולות מיוחדות שמפעילות את התגובה הדלקתית. אמהות לעוברים משני המינים, הראו רמות דומות של ציטוקינים בדם ללא נוכחות חיידקים. אבל כאשר תאי הדם הלבנים הודגרו על ידי חשיפה לחיידקים, הפרשת הציטוקינים הייתה יותר חזקה אצל אמהות לעוברים ממין נקבה בהשוואה להריונות עם עוברים ממין זכר. כיצד הדבר בא לידי ביטוי בבריאותה של האישה והאם ההריונית? זה דבר שנדע רק כאשר יהיה למחקר גם אישור על ידי חוקרים בלתי תלויים וגם המשך ברמה המולקולרית. מעניין מאוד, אנחנו חוזרים